רק את הפוך, להביא את הפוך. הבאתי, תקשרם רק פוך. נו, גם אני. להזכירך זה שנה וחצי בערך. מה זה? שנה וחצי. תודה. ברוכות הבאות לבה"ד 12, קוראים לי רותם, אני מפקד הפלוגה. לצבא יש מעין נקודת יסוד כזאת, שכל קצין צריך לעבור איזושהי הכשרה בסיסית כדי להיות קצין. קצינים עוברים בבה"ד 1, קצינות עוברות בבה"ד 12. המטרה של הקורס זה להכשיר קצינות הדרכה ומבצעים. אתם עולות עכשיו כיתה, עד עכשיו אמרו לכם כל הזמן מה לעשות? זהו, עכשיו אתם אלה שתגידו מה לעשות. הן צריכות כל אחת לשלוט על עצמה, כל אחת לבקר את עצמה, כל אחת לבדוק מה היא עושה ואיך היא עושה ולמה היא עושה. כי אם מישהי הגיעה לפה, אז כנראה שמשהו בראש אמר לה כן קצונה. כן, אני רוצה לצאת לקורס קצינות, כי אני רוצה לעשות משהו טיפה שונה. אני רוצה לתרום, אני רוצה לראות דברים אחרת. אז שיהיה בהצלחה. שיעור קרב מגע הראשון. מה שאנחנו יכולות לעבור היום בעצם נלמד מכות נשק. בדינות. יד אחת למעלה, תחזיקי יד אחת למטה. מאז שאני בת 17, ההורים שלי נמצאים בשליחות בשוויץ. האמת היא שקצת קשה לי בלעדיהם לפעמים, ואני מקווה שאני אצליח להתמודד עם הקשיים של הקורס כמו שהצלחתי להתמודד עד היום. מגל, אוקיי? שיסוף. אוקיי, כולם זה קשים באוויר, מחסנית! התחלתי את השירות שלי בקורס טייס. היינו מעט מאוד בנות בין הרבה בנים. רציתי להיות הכי קרבית שהצבא מאפשר לנשים. אבא שלי היה קצין בקבע 25 שנה. אני מגיעה מבית שקבע וקצונה זה משהו מאוד מרכזי בו. אמא שלי ויתרה למענו על קצונה, למען הקריירה שלו. אני החלטתי לא לוותר, לצאת לקורס קצינות ולתרום כמה שאני רק יכולה. מגל! תמיד חלמתי להתגייס לצה"ל ולהיות קצינה. ואני החיילת האתיופית הראשונה שיוצאת לקורס קצינות יח"ש. ומאוד חשוב לי לסיים את הקורס, כי אני מרגישה שאני מייצגת את כל העדה. מאז שאני זוכרת את עצמי, הייתי ילדה קצת מפונקת. לפני הגיוס החלטתי שאני לא רוצה להגיש קפה בצבא. אני רוצה לעשות תפקיד משמעותי, אחראי, ועכשיו אני יוצאת לקורס קצינות. אני מקווה שאני אעשה את זה הכי טוב שאני יכולה. שלימי, פרוק בדוק נצור. שאני אעשה פסטרדין. בסדר. אף פעם לא הורדתם דגל קודם? פעם. והשאר מקופל פנימה, בצורה כזאת פנימה, וזה בחוץ. תסתכלו על הקפצה. בסדר. נקראת אלה? תשאי באמצע. אבא, אתה איתי? בסוף היום הראשון של הקורס, אז אני מרגישה קצת מוזר. לא נראה לי שיהיו לי הרבה חברות עד סוף הקורס. לא נראה לי שיהיו לי הרבה חברות כאן בכלל. כי אני לא הטיפוס המתחבר והבסדר עם כולם. מאוד קשה לי לפתוח באנשים. מאוד קשה לי כי אני יודעת שאני במסגרת קורס ואחרי 4 חודשים, זהו, זה נגמר. ברור שיש לי את החברות שלי שבבית שלהם, אני אספר באמת מה כואב לי עד כדי כך. זהו.
לי מאוד חשוב שיהיו לי פה חברות בקורס. לפחות כמו שזה נראה, הקורס קשה וצריך את התמיכה אחת של השנייה. אולי אני טיפה יותר רגועה בקטע הזה, כי הגעתי עם שתי חברות מאוד טובות. זה מקל. אני מקווה שזה יוכיח את עצמו באמת. אוי, אבאלה, גם אני אוהבת אותך. טוב, אבאלה, נשיקות, לילה טוב. ואחת שנמצאת פה הייתה הולכת להיות לוחמת. בגלל שהייתי כל כך קרובה לראות מקרים של התקלויות, של אנשים שהכרתי בקרוב, שנהרגו לי ממש מול העיניים. אז אני לא חושבת שהיה לי את האומץ לעשות את זה. אבל בסופו של דבר הייתי עושה את זה. יכול להיות שכן. באמת היו לי חלומות פעם שאנחנו כל התצפית, זאת אומרת כל הבנות מהתצפית יצאות למערב. ככה? מערב רק של בנות. את רוצה להיות לוחמת? כאילו קרבית? לא, אני לא מהאלה שבנות צריכות להיות בלבנון וכאלה. לא יודעת אם אני מסוגלת. מחסני, תכניסי. בהתחלה, הפעם הראשונה שיריתי כשהייתי טירונית ולחצתי על ההדק, אז הבום הזה היה מפחיד קצת. אבל זהו, זה עבר, עכשיו זה כיף. אני נהנית מזה עכשיו. זה בסדר. למצב עמידה, בואי! מה קרה? הופה. טל! שנייה, עכשיו תמתיני עם זה. תני למחסנית תפיחה. תעבירי לבודדת. תעבירי למצב שקיבל וכנסי לראות. צריך להבין את הסיכונים שבזה. צריך להקפיד כל הזמן על כל הוראות הבטיחות, לשים לב. גם אנשים שיודעים מה הם עושים, קורות להם תקלות. למצב עמידה, בואי! למצב עמידה, בואי! נשק פרוק בדוק ולצור אצל כולם! תתפפי לה על הזה! הפיצוי זה האוכל. כאילו לי שזה מ-1992, כאילו. פשוט אוכלים כי זה מרגיע, וזה נגד לחצים, ונגד כעסים, ובשעמום, ובעייפות, ופשוט אוכל זה דבר שבא פשוט בכל מצב, אז למה לא אם יש? ואיך את? איך אני? אני בסדר. כאילו, כן, גם אוכלת. ואת עלית בקורס? לא עליתי בצבא בכלל, האמת. איך אנחנו מעליבות אחת השנייה? את נראית רע. לא, זה באמת. את נראית רע. אבל זה... אותי זה היה מעליב. את טל למשל זה היה מעליב. לא, סתם. טל עם הערכת טיפוח שלה.